שלום לכולם חברים, כאן איתכם ינון מסגון, ברוכים הבאים ללימוד מסחר תוך יומי. כמובן, מסחר היום השעה 5, נראה כיצד סוחרים בפתיחת המסחר, אחר מכן נעלה את זה כהקלטה. מניה שעולה היום חזק, P&W, פתחה בגאפ, יצרה כאן תמיכה, עכשיו מנסה לפרוץ את ה-C, לא ספק מעניינת. בייסיס עולה 6%. זום מתרסקת. זום מעניינת אותי גם כן לשורט היום. עוד יש לנו פה. מניית של הביטקוין, מר העולה. הנה למר, כרגע מה שאנחנו רואים, שיש לנו פה פריצה. פריצה של רמת התנגדות. אתם רואים, אני למעשה עובר בין מניות, מסתכל על זאת, אני רואה שיש לה פה התנגדות שעדיין לא פרצה, אז אני ממתין. עובר לזאת, אני רואה שפה עוד ההתנגדות שלה כאן, עד שאני רוצה לקנות אותה. NUGT זה הזהב, רוצה לראות את זה פה. ואז נכנס למערה, אני רואה שמערה פרצה, אומר אוקיי, אם היא פרצה זה טוב לי. אני רוצה לקנות אותה כשהיא פרצה. הנה, הסתיים המסחר עם 51 דולרים, מהירים וכלילים. עוד פעם, מה עושים? עוברים בין המניות, רואים איזה מניות עולות הכי חזק היום, אפשר כמובן לפני כן להכין ולראות למה הן עולות, איזה הודעה יצא, אם זה הודעה כלכלית, אולי השתפר המצב הכלכלי, אולי דוח טוב, כולי וכולי. עובר, מסתכל, אם אני רואה תמיכות אז אני יכול לקנות תמיכות. למשל פה במרה זה היה פה תמיכה, אתם יודעים הנמוך של הנר הראשון משמש כתמיכה, אז הייתי יכול לקנות פה. נניח ולא קניתי בתמיכה, אז הייתי יכול לקנות כשזה פרץ פה את ההיי הזה, פה היה פה התנגדות, הנה פה יש פה התנגדות והיא נפרצה, אז גם פה הייתה קנייה. ולמזלי פתחתי את המחשב וראיתי את הקנייה, את הפריצה פה, אז לקחתי את הגל הקטן הזה. אני כמובן גם מסתכל על המחזורים, זאת אומרת שיש לה 10 מיליון מחזור, אני גם כן התעניין אותי. אומרים כאן למשל, הייתה פה התנגדות, ופה עוד התנגדות קטנה, ופה עוד התנגדות קטנה, ופה עוד התנגדות קטנה, ולמעשה כל פריצה של התנגדות פה נתנה איזשהו מהלך. מאוד פשוט וקל לראות איזה מניות מזנקות, לראות תבנית טכנית פשוטה, פריצה של רמה, כניסה לעסקה, לוקחים את הכסף צ'יק צ'ק, יוצאים מהר. כמובן אותו דבר גם כן בשורט, רציתי לקחת את זום לשורט, הנה באמת זום קצת ירדה, בסוף לא לקחתי את זום לשורט. מאז הקורונה זוכרים כמה זום עלתה באותה שנה, עכשיו היא קצת יורדת, כן? או לקחת מניות אחרות שפותחות בגאפ לשורט, כמו צים, למרות שלא פתחה בגאפ, אקספנק, דוחות שלה, לא היום מי יודע, ממשהו, מה שראיתי. כל מקרה מחפש מניה שפתחת חזק למטה או למעלה, מחפש איזשהו מהלך או התנגדות, כמו פה, או שבירה כלפי מטה. במקרה שלנו, מצאתי את מרה ללונג בפריצה, עבדה יפה, לקחתי את הכסף, סיימתי את היום, עבדה טוב. תודה רבה על ההקשבה, אשמח מאוד ללייק חברים, להתראות ותודה לכם.